תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים א' קמ"ז, א' קמ"ח. ואנחנו נמצאים בעמוד א' קמ"ז, בטור א' ונודע. אנחנו למדנו שישנם בעיבור א' בית זיווגים, א' לקומת נהי, שזה בעיבור באור הנפש, עובד בקומת יניקה, שזה נקרא קומת חגת באור הרוח. יש גם בית זיווגים בעיבור ב', אחד לגדלות הכלים, שזה נקרא גם השלמת כלים, אור הפסק שבא ומוריד את ההיטתה, הוא מאפשר לאחר לעלות למדרגה. ובחינה שנייה, להתלבשות אורות בכלים. זה הדבר האחרון שלמדנו בפעם הקודמת. ואומר, ונודע שמתחילה עלו כל הרשימות. דהיינו צד המה של הצילות. להבדיל מצד הבן, שם הכלים שנשארו בעולם הנקודים או שנפלו לביאה. זה אומר שהרשימות כולן מכללות כל הנקודים שנשברו למען שנשברו. והם עלו למען להפסג העליונים. כמו שנתבהר לאל בדברי הרב, שהם היו כלולים מכל הבחינות כולן, שנפלו לביאה, עד לבחינה התחתונה. ונתברר מהם לאט לאט, דיינו, שהיותר מובחר, דיינו כתר דמה של הרשימות. כי אם הרשימות מסודרות בעשר ספירות, אז גם בהם יש כתר, חוכמה, בינה וכן הלאה, הכתר הוא המובחר ביותר. אז הוא נקלט ונברר מהכללות הזה לצורך עתיק. זה בעצם חזרה למה שלמדנו בחלק ח', זה לצורך מה שרוצה לומר לנו כאן. ושאר הכללות נדחה ממנו בבחינת פסולת. לפרצוף ערך חנפין. אז אם כך, ערך חנפין קיבל מחוכמה ומטה, כתר שומש כבר לעתיק. וערך חנפין ברר ולקט מהם המשובח ביותר, דיינו חוכמה דרשימות, לצורך עצמו, והשאר נדחה ממנו בבחינת פסולת לפרצוף אבא ואמא. וכן ברור אבא ואמא לצורכם, כל מבחינת הטוב הראוי להם, ושאר הכללות הורידו לפרצוף זון. הם לקחו את בינה על חלקיה, אבא ואמא וייסות, והורידו את זירנפין ונוקבה של הרשימות לזירנפין. וכן זון ביררו מהם הטוב הראוי להם, והשאר הורידו לביאה. וכן ביאה ביררו כל אחד, הטוב הראוי לו ונתקן מהם פרצופי ביאה. וגם בתוך ביאה כך היה. שגם בהם יש, בכל אחד מהעולמות, יש את עתיק, ריחנפין, אבא ואמא וזון, של בריאה, של יצירה ושל עשייה. וכל אחד מברר, ושאר השיגים, דיינו אחר שכבר עובר מהם, גם הטוב הראוי לעשייה כולה, עד שבתחתית עולם עשייה, שנברר כבר הכל ואין טוב יותר מה להוציא, נבחנים לבחינת תאומה, שכבר לא נמצא מהם כלום, שיהיו ראויים לאיזו מדרגה דקדושה. אם אין בהם אפשרות למדרגה לקדושה, אז איך הם קיימים? התשובה היא שהם נקראים בריאות חלקיות ולא בריאות שלמות. שמהם אפשר שיבצרו חיות, צמחים, דוממים וכו'. לכן אין בהם קדושה. ועל דרך זה ממש
היו סדר הבירורים. גם לפרטות הפרצוף. כמו שיש בכלל העולמות עד שמגיעים לעשייה, ובעשייה הם יורדים לאחר בירור עשייה לקליפות. אמרנו לעמוד אלף קוף ממחת. דיינו שמתחילה נבררו מזעיר אנפין, רק הכלים דגלגלת, ונקראים לעתים חגת. למה? על שם האור שיעיר בהם כשהם יוולדו, ויהיה אור החגת בכלי הכתר, לכן הם נקראים על שם האורות חגת. כי אף על פי שאלו למען כללות כל הרשימות עד לביאה כנל. אמנם הבבים הלא נזדווגו. רק על בחינת כלים חיצוניים שלהם. שפירושו. בחינת עוביות של כתר ושורש שאינה מוציאה לקומת נהי שעור הנפש. המתלבש בכלים דגלגלת שהוא בחינת ראש דזיר אנפין. הנקרא כלים דחגת. יוצא עם כך שלא נברר בעיבור מתחילה אלא המשובח ביותר. שמצד הכלים הוא כלי דקטר. מצד האורות זה נכון, אמנם אור הנפש. ולמה לא תקרא לו מצד האורות נפש? למה תקרא לו מצד הכלים? כשאתה אומר לי שנברא המשובח לי ביותר, למה מצד הכלים? התשובה היא, כי הכלים נועדו לברור. באורות אין סיגים. ולכן מצד הכלים נברא המשובח ביותר, מכללות המן, שהיה אז נכלל בזעיר אנפין. דמה ולא דבן. כי פה מדובר בינתיים על הרשימות שעלו עם המסך. שהיה אז נכלל בזעיר אנפין, והשאר היו אז בבחינת פסולת. ובעת ההיא, דהיינו בזמן עיבור זעיר אנפין תוך אימה. היו אז בבחינת פסולת בעת ההיא, ובעת ההיא, בעיבור, עוד אין לו לזעיר אנפין שם בפני עצמו. למה? למה לא יקראו לילד, לעובר, יונתן, רובן, אייל, יהודה? למה? עוד אין לו מסך עצמאי. על כן בעיבור לא נקרא בשם. אם כך, למה אנחנו קוראים שם? מה זה שם? היכולת להתחבר לכלל. זה השם. נשמה מלשון שם. אם אין לאדם שם, זאת אומרת שאין לו כוח להתחברות לכלל. ממילא הוא נפרד. השם מייצג את המסך. היות ומשתמש במסך של אמא, אז הוא בר ירח אמו. חלק מאמו. למה ליד שלי אין שם מיוחדת? כי לא עומד באופן עצמאי להתחבר לכלל. היא מחוברת לכלל כחלק אינטגרלי מהכלל. ברגע שמישהו יכול מצד עצמו לפעול להתחברות לכלל, יש לו שם עצמאי. לכן אומר, נחשב לערך אמו, כי כל עוד שהוא בבחינת ראש וגלגלת, דיינו רק כלים דראש באור הנפש, להוציא את זמן שלאחר הלידה שיש לו מדרגת רוח, שאז כבר יכול להיקרא בשם. הוא נכלל לגמרי באימא ואין לו שום היכר לעצמו כמו שנתבהר בפרצופי אק, אלא לעת לידה. אחרי שנגדל זעיר אנפין בכל נרן חי דנפש, אז נתבע יותר. מה זה נתאבע? מה נתאבע אצלו? המסך. הוא מתחיל לקבל האורות ממעלה למטה.
כשמקבלים אורות מלמעלה למטה, המושג הזה מראה, מורה על עצמאות. ממטה למעלה, מורה שאין לו עדיין עצמאות. אין לו ביטוי לבחינה המדוברת. כמו שבראש ישנם רק שורשי כלים ולא כלים בפועל. כי זה לא עובר עוד דרך מידת הדין העצמית שלו, דרך המלכות העצמית שלו, דרך האני שלו. אז לאחר שנולד התאבא יותר הוא מתחיל לקבל האורות ממעלה למטה, כנ"ל בחלק י' היין שם. ואז מתגלה בחינה א', דהיינו שהיית אתה יורדת מגלגלתה לעיניים. דהיינו יורדת מאוביות השורש שנקרא גלגלתה, לאוביות בחינה א' שנקראת עיניים. אשר אב אבים המזדווגים, אז בבחינת כלים התיכוניים שלהם. הכלים החיצוניים נקראים עיבור, הכלים התיכוניים נקראים יניקה, והכלים הפנימיים נקראים גדלות. עברנו לעמוד 1000 קמ"ט. ומוצאים על המנדה, זעיר אנפין, אלו דבחינה א', קומה חדשה, דרוח. אחרי הנפש יוצאת הרוח, זה ברור. אז מה חידש לנו פה? את צורת הנתינת שם וההיוולדות. שיראה לנו שבמהלך הזה שאנחנו כבר מכירים, אז נוצר השם. למה? כי יש לו עכשיו אוביות במסך שמאפשר לו פעולה עצמאית. ונמצא אתה, שנבררו גם נהיד הזיר על פי. רוצה לומר, כלים דחגת, וקורא להם על שם האור המהיר בקטנות, בכלים דחגת, שעכשיו יש לו גם כלים דחגת. שבתחילה הם היו תמונים תוך הבד, או אם נדבר מצד האורות, על הכלים מצד השמות של האורות, אז קודם פעל רק את חגת. ואתה יש לו חגת נהי. אתה ביניקה. כי הכלי דעיניים הם מבחינת נהי. כמו שהכלי דקטר וגלגלת הם מבחינת חגת. משום שהאוביות ומקום הזיווג נעשה אתה בעיניים, ואור הנפש מתלבש תמיד במקום האוביות והזיווג כנודע. והכן נבחן שאור קומת הרוח נתלבש אתה בכל, בכלי הקודמת דחגת, דיינו גלגלת. ואור הנפש בני, למה הוא קורא לכתר חגת, למה הוא לא קורא לו חבד? הרי מצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה, וזה כבר אמרנו. מה? היות ומדובר על עיבור א', ובעיבור א', המדרגה הגבוהה ביותר היא חגת. לכן לכתר הוא קורא חגת. כי זה עיבור לצורך קטנות, ואין בקטנות יותר מחגת נהי מצד הקומות. דיברנו מזה. וכל שאר הכללות, מה זה שאר הכללות? מהרשימות זה מה? שלא שייכות לקטנות לזה רמפין. הכל שאר הכללות מאמן שהיה נכלל בזיר אמפין, שוב אינו ראוי לו. והם הנדחים ממנו בבחינת פסולת. לנוקבה ולביאה, שהם היוצאים בבחינת דם הלידה. נראה למעלה, באות עין ה', זה המרוע הבא, למטה זה שייך כבר לאות סמך ג', לא כבר, זה קודם למדנו את זה, באות סמך ג', אנחנו נקרא אבל למעלה כדי להיות צמודים לדף, נקרא מעין ה' עד פי כולל, אנחנו נקרא מעין א', את עין א' לא קראנו, אז אנחנו נקרא עכשיו מעין א', עד עין דלת כולל. אות עין א', ודה. כי פעם שמעתי, כי בתחילה בזמן העיבור היה עיקר זיר אנפין מבחינת נהי לבד. כי הרי משורש נהי דרך אנפין. כי הרי נתקן אז בימי העיבור.
שלמדנו שערך חנפין צריך להתגלות. מי מגלה את ערך חנפין שהוא בריח התיכון? הפרצופים המלבישים עליו. פרצוף הזה רמפין מלביש מטבור למטה דרך רמפין, ששם מקום הנאי שלו, זאת אומרת שהוא זה שמגלה את בחינת הנאי. אכן אנחנו מייחסים את עיקר העיבור א' לערך רמפין. אז הוא אומר, כי הרי משור השני דרך רמפין נתקן לסביעי מהעיבור, ואז חגת שלו היה בכוח ולא בפועל. מצד האורות כמובן. כי היה נאי שלו שהם ג' מידות שלמות משמשות לו, משמשות לבר מידות קטנות. ומדוע לא לומר שהיו לו ג' מידות? כי מדובר על עיבור לצורך קטנות, ואין פחות מנפש רוח לקיום. לכן תולה שיש לו גם חגת נאי. ואתה על ידי שינק מן השדיים שעומדים בחזה בג' אמצעיות דאמה. לכן נתגלו גם האמצעיות שבו. לא שלא היו, היו, הם רק נתגלו. החגת. ונעשו גם הם ג' מידות שלמות ונתגדלו, נגדלו גם הם. והיה זירה על פינתה, מן וו שלמות ומידות גמורות. עוד רעים ב' ודע, כי אתה בזמן העניקה, שנשלם זירה מפין מבחינת הווק שלמות, דיינו חגת נהי, החיות שלו בזמן העניקה אינו רק כשיעור הנוגע למלכות שבו. הוא מקבל אור ביחס למידת הרצון שלו בזמן הקטנות, שיהיה עשיר איתו. וזה החלק העשירי של חיותו, ומחיית האל הזירנבין ביותו וק ולמלכות שבו. וזה החלק היות שהוא מבחינת חיות, המלכות שבו נקרא בזוהר, בפרשת לך לך, פרק ג' דף פי ג' קיסטה דחי. ובסולם עוד קוף ממב, ולמדנו את זה בחלק י' א', זה נקרא קיסטה דחיותה. מה זה קיסטה דחיותה? זה כוח העוביות שהוא בכוח העליון ולא בכוח התחתון. בד' בחינות דור ישר ראינו את המידה הזאת בבחינה א' בד' בחינות דור ישר, שהאור והכלי באו כאחד, וכוח הרצון עדיין לא בא לידי גילוי. רוצה לומר מידת חיות הזעירנפין, כי שורשו וק לבד כנודע. כי הוא סוד וב שבשם, וכל שורשו אינו רק וק, ומידת חיותו נקרא כיסטה דחי. אמנם אחר ביאת המוחית דגלות, אז נתווסף בו ונגמר כל חיותו משלם. יוצא אם כך, בעיבור יש לו נפש, אבל עיקר החיות זה נפש רוח, אין פחות מנפש רוח. לכן הוא אומר שנפש רוח שמקבל בבית הזיווגים הראשונים מבחינת עצם הזעיר אנפין, עד גיל בית שנים ויום אחד, זה העצם שלו. מה יהיה לצורך גדלות? הוא יצטרך לקבל זיווגים אחרים. צריך לעשות עוד פעם עיבור בית בגיל שנתיים, כדי להתחיל את מציאות הגדלות שלו. אמנם אחר ביאת המוחין דגדלות, אז נתווסף בו ונגמר כל חיותו משלם. עין ד' ודע, כי פעם אחרת שמעתי כי שם זה של אקה, באחוריים שלו, דהיינו בריבוע, א' א' ק', א' ק' י' א' ק' י' ק', הוא בגימטרי אדם כנה. אשר הוא ביסוד האישה, ושם, להיותו סוד אחוריים, ובפרט להיותו למטה הוא דין גמור, ונעשה דם. כאן נודע. כי הדינים בסופם קשים. הוא בראשיתם מתוקנים. בסוד היין שנעשה בתחתיתו שמרים. וכשמעלה למעלה בדדים נעשה חלה ונמתק. למה הדינים בסופם קשים? כי כל הדין בא מהשורש שהוא רחמים.
וככל שהוא מתרחק ממידת הרחמים הזאת שהיא מקורו, שהיא שורשו, כך הבחינה העצמית שלו, שהיא ההתפרטות שלו, הולכת ומתגלה. ולכן ככל שהוא מתרחק, הוא דין יותר קשה. לכן הדינים בסופם קשים. כל דין מתמתק בשורשו. וכשמעלה למעלה בדדים נעשה חלה ונמתק, כי אז הוא מתעלה שם בשם אב דיודין. רוצה לומר הוויה דיודין, שהיא אב, יוד כבבקיה במילוי דין הוא אב, שזה גימטריה חסד. אז הוא מתעלה לדדים בבחינת חסד שהוא לבן. ומכוח המתקתו, על ידי דלת יודין שיש במילוי שם אב, שם בגימטריה מם, נמתק שם החלב שהוא בגימטריה מם, שמצביע המם, המצביע על שורש הדינים, שהוא אב, ושם הוא בבחינת חסד. דהיינו, זך, ולא דין קשה. ולכן המם מצביע על המידה הזאת של החסד, ולכן החלב הוא בצבע לבן, שזה חלב גימטרי המם. אנחנו קצת באמצע העניין, אבל זה לא נורא. אנחנו נלמד עד כאן. ונמשיך בפעם הבאה לראות איך מתפתח הזעיר אנפין. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה סדר התפתחות הפרצופים ביחס למורכבות הרשימות מכתר עד מלכות? ומה נקרא סיגים, אגב כך, הן בעולמות והן בפרצופים? שאלה שנייה. מדוע הדינים בסופם קשים? שאלה שלישית. מדוע לא נקרא העובר בשם אלא רק לאחר לידתו? שאלה רביעית. מדוע כלי דקטר נקרא חגת? ולא חבד. שאלה חמישית. מה הרמז שחלב בגימטרי המם? עד כאן היום, תודה רבה.